Parashat Be'ar, chapter 1, Rishon, Saturday. Vaydaber Adonai el Moshe Be'ar Sinai lemor. Daber el Bene Israel ve'amarta alehem ki tavohu el ha'aretz asher ani noten lachem ve'shaveta ha'aretz Shabbat l'Adonai. שש שנים תזרע שדך, ושש שנים תזמור כרמך, ואספת את תבואתה, ובשנה השביעית, שבת שבתון יהיה לארץ, שבת לאדוני, שדך לא תזרע, וכרמך לא תזמור, את ספיח כצירך לא תקצור, ואת ענבי נזירך לא תפצור. שנת שבתון יהיה לארץ, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, לך ולעבדך ולאמתך, ולשכירך ולתושבך הגרים עמך, ולבהמתך ולחיה אשר בארצך. תאכל תבואתה לאכול, וספרת לך שבע שבתות שנים, שבע שנים, שבע פעמים, והיו לך ימי שבע שבתות השנים, תשע וארבעים שנה, ועברת שופר תרועה בחודש השביעי בעשור לחודש ביום הכיפורים תעבירו שופר בכל ארציכם וקידשתם את שנת החמישים שנה וקראתם דרור בארץ לכל יושביה יובל היא תהיה לכם ושבתם איש אל אחוזתו ואיש אל משפחתו תשובו יובל היא שנת החמישים שנה תהיה לכם לא תזרעו ולא תקצרו את ספיחיה ולא תפצרו את נזיריה כי יובל היא קודש תהיה לכם מן השדה תאכלו את תבואתה בשנת היובל הזאת תשובו איש אל אחוזתו וכי תמכרו ממכר לעמיתך או קנו מיד עמיתך אל תונו איש את אחיו במספר שנים אחר היובל תקנה מאת עמיתך במספר שני תבואות אם קור לך לפי רוב השנים תרבה מקנתו ולפי מאות השנים תמעיט מקנתו כי מספר תבואות הוא מוכר לך ולא תונו איש את עמיתו ויראת מאלוהיך כי אני אדוני אלוהיכם ועשיתם את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו ועשיתם אותם וישבתם על הארץ לבטח.